אני ירון קפלן, בן 21 מלוד. לאחר כשנתיים בצבא החלטתי להפסיק את שירותי הצבאי. אני פושט את המדים כי אני מאמין בדרך אחרת. בשנים האחרונות יצא לי להיות במספר רב של מפגשים ופעולות משותפות לישראלים ולפלסטינים. במפגשים אלו שהיו אמיתיים וכנים, השתתפו אנשים שלקחו חלק בפעולות אלימות, משני הצדדים. מהמפגשים הללו נטמעה בי הבנה כי בבסיס הסכסוך נמצאים פחד וחוסר היכרות, והם אלה אשר מובילים אותנו למציאות בלתי נגמרת של אלימות ושכול. אני מאמין כי כדי לשבור את מעגל האלימות, עלינו להושיט יד לפלסטינים, להכיר בסבלם ולדאוג שיחיו בחירות ובכבוד. אני מאמין כי שליטה צבאית אינה מאפשרת קיום של דיאלוג אמיתי. יוצרת שנאה וסבל ומעמיקה את מעגל הכאב והשכול. ההימנעות מהשלמת השירות הצבאי היא הבחירה שלי לשבור את אותו המעגל האכזרי, והיא מהווה חלק מפעולות נוספות אותן אני נוקט במטרה לקדם קירוב לבבות ופתרון הולם וראוי. אני אוהב את מדינתי. המעשה אותו אני נוקט הוא תוצאה ישירה של דאגה ואכפתיות לעתידה. ואני רוצה בכל מאודי שהעם אליו אני משתייך יוכל לחיות בשלום, שגשוג וביטחון, כעם במולדתו. כדי שזה יקרה ברור לי כי חובתי היא לדאוג שגם העם הפלסטיני, אשר זו גם כן מולדתו, יוכל גם הוא לחיות בשלום, שגשוג וביטחון.